ובכל זאת, עם כל הכבוד והערכה למפלגה כמו תקווה חדשה, ימין הממלכתי, כנראה שהיא לא תהיה מפלגה בגודלו של הליכוד, ולכן שוב, אני לא מדבר על כן נתניהו, לא נתניהו, העמדה שלכם שם ברורה. ביום שאחרי, יש כאן הגיוני, פרשנות הגיונית להגיד שאתם בונים את עצמכם שוב ככוח פוליטי יותר משמעותי לקראת ההתמודדות על מפלגת השלטון. תקשיב, אני באמת בכנות מלאה, כל המהלך הזה, זה לא מהלך שאתה יודע עכשיו איזה תוכנית פוליטית. זה מהלך ערכי, אידיאולוגי. גדעון סער, זה ולקין, שרן השכל, פוליטיקאים מאוד חדים. תקשיב, אני מבינה, ועם הפוליטיקה החדה הזו והאסטרטגיים שהם והכל, הערכים ותפיסה מדינית ביטחונית עומדת כאן במרכז. ואתה יודע, אתה ראיינת אותי לא מעט בחודש האחרון. וברור לך את הקושי ואת הפערים בינינו לבין כחול לבן בנושא הביטחוני. הביקורת של גדעון גם בקבינט היא אמיתית. האם אותם מהלכים צבאיים שאנחנו עושים עכשיו משיגים את יעדי המלחמה? האם כפי שהובטח, הרפיח כבר הייתה צריכה להיות מאחורינו? ואתה ראיינת אותי אחרי אותה הצבעה עם אופר כסיף וראית את האכזבה האמיתית אמת. ואת התסכול.